שיעור יהדות והורות חגיגי היום לפרשת במדבר ולכבוד שבועות, ולשיעור קראתי זוגיות ותקשורת, אבל באמצע שמתי זוגיות ובעיות בתקשורת, כאילו בסוגריים הבעיות, אנחנו בתקשורת וזוגיות. אז אנחנו נדבר היום על דיבור, על אמירה, על הגד ומה שביניהם, ובכלל כך יש לנו קצת שיר הלל לאישה היהודיה בשיעור הזה, ככה יצא, לא התכוונתי, אני לא תמיד, לפעמים דברים פשוט יוצאים. אנחנו מתחילים את המסע שלנו במדבר, ספר במדבר, זה לא רק פרשה חדשה, זה גם חומש במדבר, וככה מתחיל החומש. וידבר השם אל משה במדבר סיני באוהל מועד, באחד לחודש השני, בשנה השנית, לצאתה מארץ מצרים לאמור. זאת אומרת, אם החודש הראשון שלנו זה חודש ניסן, חודש הראשון לחודשי עד שנה, אז מה החודש הוא? אייר, זה היה באלף באייר, אנחנו כרונולוגית לא נמצאים באותו מקום. אז זה באמת יום חגיגי, כמו שאמרתי קודם, זה ראש חודש, וגם מתחילים פרשה חדשה וחומש חדש. הפרשה עוסקת בעיקר במפקד של בני ישראל, זה המפקד הראשון של בני ישראל במדבר, והפרשה הזאת זה חלק מרצף של פרשות שמדבר על בניית המשכן והמסעות של בני ישראל במדבר. יש לנו הרבה פרשות שמדברות, זה ככה אנחנו מתחילים. אז מבחינת הסיפור הכרונולוגי של התורה, אנחנו כבר אחרי מעמד הר סיני. כבר קיבלנו את התורה בחומש שמות, לפני שני חומשים ו-16 פרשות. אבל היום אנחנו בזמן של עוד 6 ימים, אנחנו מקבלים את התורה עוד הפעם. אז כתוב, בחודש השלישי לצאת בני ישראל מארץ מצרים, ביום הזה באו מדבר סיני. זה היה כאילו בשנה הקודמת. ביום הזה, לפעמים כמו שכתוב בתורה, התרחש אירוע שעוד לא התרחש אף פעם, ומאז לא התרחש שוב. אירוע חד פעמית של מתן תורה. אז אנחנו כן הולכים לקבל את התורה עוד הפעם, אבל זה יהיה רק עוד 6 ימים. אבל אנחנו לא מדברים על היום הזה, אלא מדברים ביום הזה. זה לא היום ההוא שהיה אז, אלא אומרת התורה ביום הזה. מה זה אומר? כתוב בתורה, וייסעו מרפידים ויבואו מדבר סיני ויחנו במדבר ויחן שם ההר ישראל נגד ההר. הייתה התלהבות מאוד גדולה בתורה מכל העניין הזה. היה אירוע מאוד מיוחד שהתרחש באותו יום, כי באותו יום, ביום הזה שהתקבלה התורה, כותב לנו רש"י שעם ישראל עמד כעם אחד, בלב אחד כעם אחד. היה מצב שבו כל עם ישראל היה באחדות מופלאה שאפשרה את קבלת התורה. שלא, עוד לא קרה לנו עוד הפעם, ואנחנו בתקווה שזה יקרה. ביום הזה, רש"י אומר לנו, זה היה בראש חודש, כתוב באחד לחודש השני. אבל למה, הוא כותב, לא היה צריך לכתוב אלא ביום ההוא, כי זה היה אז, למה כותבים ביום הזה, עוד הפעם, כאילו זה שוב קורה? הוא כותב שיהיו דברי תורה חדשים עליך, כאילו היום נתנו. זאת אומרת שמבחינתנו, בכל שנה מחדש, שאנחנו מקבלים את התורה, היא אמורה להתחדש בשבילנו עוד הפעם. ובאמת, שאנחנו קוראים את התורה וקוראים את הפרשות, וזזים עם החומש עוד הפעם ועוד הפעם ועוד פעם, תמיד אנחנו מצליחים להתחדש, תמיד מוצאים דברים חדשים לראות, דברים חדשים לקחת מהתורה, דברים חדשים ללמוד ממנה. כל הזמן יש חידושים, כבר מעל 3,300 ושנה. יש, התורה הזאת מתחדשת כל פעם מחדש. אנחנו דיברנו על זה כבר הרבה פעמים, שהסיבה שלחג קוראים חג, זה מכיוון שהוא חג במעגל השנה. יש אנרגיה מיוחדת של הזמן המסוים, שמאז, שחגה בתוך מעגל השנה, מהעולמות העליונים, ואותה אנרגיה יורדת עלינו כל פעם באותו זמן. זאת אומרת, כשמגיע עוד הפעם חג מתן תורה, אותה אנרגיה, אותה קדושה שעמדה באוויר אז, נמצאת אצלנו גם עכשיו בזמן הזה. בגלל זה כשאנחנו חוגגים, אנחנו אומרים בימים ההם, בזמן הזה. יש עניין למשמעות של המילה חג. חג זה מסתובב במעגל. לכן קוראים לשנה מעגל השנה. זה לא רצף, זה מעגל, זה חג, זה מסתובב. אז אותה הערה שהייתה אז, מהירה לנו שוב, לא ביום ההוא, לא אז, אלא ביום הזה. אותו יום מגיע עוד הפעם, עכשיו. אז עלינו מוטלת המשימה בעצם לקבל את התורה כל פעם מחדש, כאילו הייתה חדשה, אפילו שזה היה לפני 3,000 שנה, 3,331 ליתר דיוק. אז זה, וזה מעניין שהחכמים שלנו מורים לנו שאנחנו קוראים את הפרשה של השבוע,
שהיא לא כרונולוגית בזמן שלנו, כי אנחנו לא מדברים בפרשה שלנו על מתן תורה, חכמנו זיכרונם לברכה אומרים לנו גם שאנחנו קוראים את הפרשה לחיות עם הזמן. מה זאת אומרת לחיות עם הזמן? למצוא בתוך התורה, למצוא בתוך הפרשה דברים שמתחברים לזמן שלנו, לתקופה שלנו, ללבטים שלנו, לשאלות שלנו, לתהיות שלנו, לקשיים שלנו. ובאמת מי ששומע שיעורי תורה ומגיע לשיעורי תורה יודעת שאין דבר כזה שאת באה לשיעור תורה ולא יוצאת מהשיעור ובטוחה שאני יודעת מה עובר עלייך והכנתי את זה בבית לכבודך. אין דבר כזה שלא. גם אני שאני שומעת שיעור תורה, תמיד יש בשיעור משהו שאומרת, וואלה, איך בדיוק חשבתי על זה? איך בדיוק זה יטריד אותי? איך בדיוק הייתה לי שאלה בעניין הזה? איך פתאום היה לי איזה, פותר לי איזה כאב או פותר לי איזה קשר שהיה לי בבטן? תמיד, אין דבר כזה שלא. כי זה העניין הזה של לחיות עם הזמן. אז אני למדתי, ואני מלמדת אתכם בחזרה, כי כתוב באיוב, כי האדם לעמל יולד, ומפרשים לנו מסכת סנהדרין ואבות דרבי נתן, המדרש מפרש לנו שלעמל זה ראשי תיבות ללמוד על מנת ללמד. זאת אומרת שבן אדם שהוא לומד משהו, יהודי שלומד משהו, יש לו עניין שהוא צריך ללמד את זה הלאה. למד את א', תלמדי מישהו אחר שלא יודע א'. למד ב', תלמדי מישהו אחר שלא יודע ב'. למה, לא? מה? את מתחילה בלמד, עמל זה מתחיל גם. לעמל, ללמוד, לעמל יולד, ללמוד על מנת ללמד. אז החלוקה שאנחנו רגילים אליה היום נקבעה בבבל, אחרי גלות, בגלות בבל. עד גלות בבל נהגו אז בארץ לקרוא את התורה במשך 3.5 שנים, לא פעם, לא כל שנה. אבל ברגע שבית המקדש נחרב ועברו לבבל, החליטו שכדי לשמור, הרבה דברים החליטו לעשות בבבל שעשו, החליטו לשמור על לימוד התורה בזה שכל שנה מתחילים את התורה מחדש בשמחת תורה. זאת אומרת, זה דבר שנקבע בבבל דווקא. ויחד עם זאת מתרחש דבר נורא מעניין, למרות כל השינויים האלה, אנחנו מוצאים שכל פרשה נוגעת לנו בזמן שלנו, בקשיים שלנו, בלבטים שלנו, בעניינים שמעסיקים אותנו ביום יום שלנו, וגם יש פרשות שבאופן קבוע נופלות תמיד לפני חגים מסוימים. זאת אומרת, פרשת במדבר תמיד נקראת בשבת שלפני חג שבועות, תמיד. פרשת ניצבים נקראת תמיד לפני ראש השנה. בפרשת, איזה פרשת זה בספר דברים? פרשת דברים, בשבת שלפני תשעה באב, שיש שם איכה, כמה פעמים חוזרת המילה איכה, שתשעה באב זה מגילת איכה. אז לכן מגיעה הוראה לחיות עם הזמן, להתבונן טוב טוב בתוך הפרשה ולראות איך הפרשה מדברת אלינו, איך היא מתחברת אלינו, מה יש לה להגיד לנו. יש רב שקוראים לו הרב רפאל אביטן, אני לא יודעת מי שמכירה, שמעה, ראתה, יש לו דף בפייסבוק, לפעמים גם סרטונים שלו רצים בוואטסאפ, והוא ידוע בתור הרב של הסגולות. תמיד יש לו, הוא אוסף ומלקט סגולות ומוסר לנו סגולות לכל הזמנים ולכל הימים. מי שתרצה, יכולה, יש לי קבוצה, חוץ מהקבוצה של השיעור שלנו, יש עוד קבוצה של חיזוק, שאני מעבירה שם כל מיני דברים, ובקבוצה הזאת גם אני מעבירה, מי שתרצה, תגיד לי, אני אצרף אותה. אז הוא מזכיר לנו עוד הפעם, הוא מחזק את מה שאני אמרתי, את מה שסיפרתי לכם, שהוא מביא את זה מהאריז"ל, מהרבי יצחק לוריא בן שלמה, שחי בצפת, שהוא אומר שבכל שנה, כל דבר שאירע, אפילו לפני אלפי שנה, חוזרת אותה הערה שהייתה בזמן הזה, בימים האלה, חוזרת עוד הפעם. אז אותה הערה שהייתה לנו, שהגיעה ברגע שעם ישראל נעמד כולו בהר, תחת ההר, כעם אחד בלב אחד, אותה הערה שהייתה אז, מתחילה לרדת אלינו עכשיו, בימים האלה. ואנחנו, התפקיד שלנו, לעשות את עצמנו, דיברנו על זה בשיעור שעבר, אז אני טיפה אסביר, לעשות את עצמנו כלים לקבלה של האור הזה. זאת אומרת, העבודה שלנו בעולם הזה זה להכשיר את עצמנו, להיות מסוגלים לקבל את האור הזה, האור האלוקי שיורד מלמעלה, שנוכל להחזיק אותו בתוכנו, אוקיי? אם למשל כוס היא שבורה ומוזגים אליה מים, המים לא יכולים, היא לא יכולה להחזיק את המים.
אם כוס יש בה חול ואני מוזגת עליה מים, המים יהיו אחורים. גם אם המים צלולים, שמזגתי מים צלולים, אני מזוג אותו חוקוס, המים יהיו אחורים. זאת אומרת, הכל תלוי בכלי. המים שנמזגים אלה אותה מים. כוס שלמה תוכל להחזיק את המים, כוס סדוקה לא תוכל להחזיק את המים, וכוס שהיה בחול, המים יהיו אחורים. אז הכל לא תלוי במים, אלא תלוי בכוס. אז הכוס זה הכלי, והמים זה מה שנמזג מלמעלה. אותו דבר, הקדוש ברוך הוא אור אין סוף, שמשפיע אור ללא הגבלה על כולם אותו דבר. איך זה יקלט אצל כל אחד, כמה כל אחד יקבל, כמה כל אחד יכול להחזיק, זה תלוי בכוס עצמה, זה תלוי בכלי עצמו, זה תלוי בבן אדם עצמו. נתתי דוגמה בשיעור שעבר על שדה שיורד עליו גשם. אוקיי? במקום אחד יצמח פרח ובמקום אחר יצמח קוץ. אותו גשם ירד על שניהם, במקום אחר לא יצמח שום דבר. אותו גשם יורד על כל השדה, אבל זה תלוי מה היה באדמה עצמה ומה זה יצמיח או לא יצמיח, אוקיי? אנחנו צריכים להבין, האור שיורד עלינו מלמעלה הוא אור של האור אינסוף של הקדוש ברוך הוא, הוא שפע של טוב אלוקי, מה אנחנו מקבלים ואיך זה מרגיש לנו, תלוי בנו, בכלי שלנו, במה שאנחנו מקבלים. אז יש דברים שאנחנו יכולים לעשות בימים האלה, שיכולים לעזור לנו להרחיב את הכלי שלנו, להצמיח את הכלי שלו, להגדיל את הכלי שלנו, כדי שכשנגיע למעמד, למתן תורה עוד הפעם, ביום ראשון הבא, הקרוב, אנחנו נוכל לקבל יותר ממה שיכולנו לקבל אתמול. אז עוד הפעם, יש כמה דברים שאפשר לעשות, מי שתרצה תפנה עליה בפרטי, אני אעביר לה את זה, אני לא ילאה אתכם בכל הדברים. אז כשאנחנו מתכוננים בימים האלה לקבלת את התורה, כשעמד הקדוש ברוך הוא למסור את התורה, הוא אמר למשה, הוא הסביר לו איך להעביר את התורה לבני ישראל, וככה הוא אמר, כתוב בפרשת יתרו. ומשה עלה אל האלוקים ויקרא אליו השם מן ההר לאמור, כה תאמר לבית יעקב ותגיד לבני ישראל. רש"י מסביר לנו שבית יעקב הכוונה לנשים, ובית ישראל הכוונה לגברים. אז אולי הקדוש ברוך הוא החליט להגיד למשה שידבר קודם כל עם הנשים ואחר כך עם הגברים, כדי לגמול להם, לתת להם פרס על הנחישות שהם הפגינו במצרים. הרי אנחנו מיד אחרי יציאת מצרים, ובזכות, אומרים שבזכות נשים צדקניות נגאלנו, ובזכות נשים צדקניות נגאל. למה בזכות נשים צדקניות נגאלנו? כי במצרים הם היו אנשים, היו אלה שקישטו את עצמם ואיפו את עצמם על זה שהם לקחו חתיכות נחושת ורקעו אותם, עשו מהם מראות והתייפו לגברים שלהם וירדו לשדות איפה שהגברים עבדו עבודת פרך כדי לפתות אותם, כדי להיכנס להיריון. ובשביל מה הם היו צריכות לעשות את כל זה? מה קרה? דרך אגב, מהמראות האלה, אחר כך במקדש, ייבנה הכיור הנחושת, שבו שוטפים הכהנים את ה... רוחצים הכהנים את הידיים שלהם לפני שהם נכנסים לקודש הקודשים. המראות האלה כל כך יקרות היו בעיני הקדוש ברוך הוא. אז מה קרה? מה שקרה במצרים זה שאם זה היה תלוי בגברים, לא היו נולדים ילדים יותר. ולמה? איך התחיל הסיפור? אמרם שהיה הראש, אבא של משה, שהיה הראש של בני ישראל בגושן, החליט להתגרש מיוחבת. למה הוא החליט להתגרש מיוחבת? הוא חשב שהגזרה של פרעה, כל הבן הילוד היאור התשליחו, אם אני לא יהיה נשוי, אז אני לא מחויב לקיים יחסי אישות, לא מקוים לקיים יחסי אישות, אין הריון, לא נולדים בנים, לא משליחים ילדים ליאור. עמד והתגרש מאשתו. ראו כולם, כל הגברים, את מה שאמרם עושה, אמרו, אוקיי, אם זה מה ראש בני ישראל, שזה ראשי תיבות של רבי, ראש בני ישראל, זה מה שהוא עושה, אז גם אנחנו נעשה כמו. כל הגברים התגרשו מהנשים שלהם. איך יהיו ילדים? מה עשו הנשים? זה התחיל עם מרים. מרים ניגשה לאבא שלה, ועם כל זה שהוא היה כזה גדול, והיא כזו קטנה, אמרה לו, אבא, זה לא בסדר מה שאתה עושה. כי פרעה גזר רק על הגזרים, על הזכרים, ואתה גוזר גם על הנקבות. מה זאת אומרת? נכון שאולי אם נשים ייכנסו להיריון, יכולים להיוולד זכרים, אבל יכולות גם להיוולד בנות.
אז אתה, פרעו אמר להמית את כל הזכרים, אבל אתה מה שאתה עושה, אתה ממית גם את הנקבות, בזה שאתה התגרשת מאמא. אמר לה, את צודקת, התחתן בחזרה עם מרים, ונולד משה. משה נולד מהנישואים השניים האלה, המחודשים האלה, ואחריו כל שאר הגברים. אבל עדיין הגברים עבדו בעבודת פרך, והיו מאוד עסוקים בהישרדות, ואנשים היו צריכות לרדת אליהם, ולפתות אותם, ו... לשדל אותם ולהזכיר להם ש... הלו, אני פה, נא לי תספור. אז התורה ממש מהללת את העניין של האישה, את מה שאנשים עשו, ואולי בגלל זה הקדוש ברוך הוא אומר למשה, קודם כל תדבר עם אנשים מבית יעקב, אחר כך תדבר עם הגברים. אבל בשמות רבה כתוב משהו אחר, שמות רבה זה מדרש, כתוב משהו אחר. נכון, כתוב, כה תאמר לבית יעקב אלו אנשים. ואז כותב המדרש, אמר לו, אמור להם ראשי דברים שהן יכולות לשמוע, ותגיד לבני ישראל, אלו האנשים. אמר לו, אמור להם דקדוקי דברים שהם יכולים לשמוע. מה הוא אומר לו? הוא אומר, המדרש אומר, הקדוש ברוך הוא בעצם אמר למשה רבנו, כן, תדבר קודם עם אנשים, תיתן להם ראשי דברים, כאילו ראשי פרקים, דברים באופן כללי. ואחר כך תדבר עם הגברים ותמסור להם את הדברים ביותר בפירוט. כאילו תגיד דברים אחרים לנשים ותגיד דברים אחרים לגברים. אוקיי? אבל זה לא בא ממקום רע, כי המדרש בא ואומר למה? למה לנשים תחילה? כי נשים מזדרזות למצוות. נשים אוהבות מצוות, נשים אומרים להם משהו לעשות, הם צ'יק צ'ק קמות ועושות. הם לא... לא מתברברות יותר מדי עם הדברים. אומרים להם לעשות, יש מצווה, יאללה, קמים ועושים. וגם למה? מכיוון שהנשים הם אלה שבעצם אחראיות על גידול הילדים. הנשים הם אלה שנמצאות בבית, הנשים הם אלה שמגדלות הילדים, מחנכות הילדים, נמצאות יותר שעות עם הילדים בבית, מנהיגות את הבית, אנחנו יודעים את זה. אז המדרש אומר, זאת הסיבה שהקדוש ברוך הוא אמר קודם כל לנשים. כי הן זריזות יותר לקיים מצוות, ודבר שני, האחריות של החינוך באמת נופלת הרוב על הכתפיים שלהם. ואנחנו יודעים את זה, כי אנחנו רואים את זה גם אצלנו בבתים, למשל בבתים שיש לנו בקהילה שלנו, בתים שהבעל מתחזק או שהאישה מתחזקת, ואנחנו רואים שכשהאישה מתחזקת זה קל יותר לבית מאשר כשהבעל מתחזק. למה? כי האישה נמצאת רוב הזמן בבית, והאישה הזאת שאחראית על המטבח ועל הבישולים ועל הקניות, עם כל השוויון ועם הכל, בכל זאת זה עדיין משהו ששייך לאישה. אז זה לא כזה, זה לא קשה לבעל לסבול את זה, אבל כשזה הפוך זה הרבה יותר קשה. כי כשהוא רוצה לעשות קידוש, אבל את לא בא לך לבשל, אז זה סיפור אחר כבר. או שהוא נורא רוצה שיהיה חלות תוצרת בית, אבל לא בא לך לעשות חלות. אז הסיפור הוא כבר נהיה קצת יותר מסובך. אז אנחנו יודעים שאנשים יותר אחראיות בבית ויותר חלק מהבית, ולכן הוא בא ואומר, אתם אלה שנמצאות יותר עם הילדים, קודם כל אנשים. אוקיי, אז זה המדרש. יש לנו עוד מדרש שאומר משהו אחר, יש מדרש פרקי דרבי אליעזר. הוא אומר, ערב שבת עמדו ישראל בהר סיני, עורכים את האנשים לבד והאנשים לבד. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, לך אמור להם לבנות ישראל, אם רוצות הן לקבל את התורה. ולמה שאלו לנשים, כאילו מה זה היה הקטע שקודם כל תפנה לנשים, לפי שדרכן של הנשים הולכים אחרי דעתן של נשים. מה הוא בא ואומר? הוא מסביר בעצם שהקדוש ברוך הוא מכיר את הטבע האנושי, הוא מכיר את הטבע של בני אדם, הוא יודע איך המנגנון של הזוגיות, איך הדינמיקה בזוגיות בין גברים לנשים עובדת. הוא יודע שבתוך מערכת יחסים טובה, בתוך זוגיות טובה, גבר מסכים בדרך כלל עם דעתה של אשתו, מה שמתאים לה, מה שנכון לה, מה שטוב לה, הוא אומר בסדר, איך אומרים פה באמריקה? Happy wife, happy life, זהו, כולם יודעים את זה, נכון? ברור. וזה... אוקיי, בעלי קורא לזה אחרת, בעלי אומר שזה ככה מדובר על בעל החלטי. מה זה בעל החלטי? את תחליטי. זה בעל החלטי. אז זהו. אז בעצם בא המדרש לנו אומר לנו, הקדוש ברוך הוא זה שברא את העולם, הוא זה שברא אותנו, הוא מכיר את הדינמיקה, הוא יודע מי אנחנו, הוא יודע ממה אנחנו עושים, הוא יודע איך עובד המנגנון של מערכת יחסים. בתוך מערכת יחסים טובה,
גבר יש לו נטייה להסכים עם אשתו, למה לא? אין שום סיבה שלא, אני חושבת שיש מישהו בדלת. שלום, שלום וברכה, בואו תיכנסו. אבל אנחנו אוהבים לרדת יותר לעומק של הדברים. בואי בואי מנו, בואי שבי. יביאו לך עוד כיסא, בואי שבי. אנחנו אבל אוהבות לרדת לעומקים קצת יותר. אנחנו אוהבים לחפור יותר לעומק ממה שזה. אז בואו נראה. העולם שלנו נברא בדיבור. כתוב, בעשרה מאמרות נברא העולם. מה זה עשרה מאמרות? בעשרה דיבורים. ויאמר השם ויהי אור ויהי אור. ויאמר יקבעו המים מתחת לשמיים, וזה מה שקרה. 10 פעמים הקדוש ברוך הוא אמר, ועשר פעמים קרו דברים, ובעשר מאמרות כל העולם נברא. המים, השמיים, הדשא, העצים, הדגים, החיות, הציפורים, השמש, הירח, הכוכבים, האור והחושך ואנחנו. הכל נוצר בעשר פעמים שקדוש ברוך הוא דיבר. בדבר השם שמיים נעשו וברוח פיו כל צבאם. הכל נברא על ידי דיבור. זאת אומרת שאנחנו מבינים שלכל אות, כי הדיבור הוא מאותיות, לכל אות יש כוח, לכל אות יש אנרגיה, כל אות מביאה משהו אחר לעולם, כל אות מביאה אנרגיה אחרת לעולם, וכל אות נושאת איתה איזושהי, מושכת איתה איזשהו אור מהעולמות העליונים. ולכן הדבר הוא דבר. למה לדבר קוראים דבר? כי הוא נעשה באמצעות דיבור. כל הדברים הם נעשו באמצעות דיבור, ולכן הם דברים. אחרת היו קוראים להם משהו אחר. הדבר נהיה כי אמרנו אותו, כי הוא נברא בדיבור. אנחנו מעניין גם לראות שכל החומשים שלנו, כל 5 החומשים שלנו, יש להם קשר לדיבור. בראשית, כמו שאמרנו, בעשרה מאמרות נברא העולם, זה בראשית. תחילת הבריאה, בראשית, ראשית הבריאה היא בדיבור. שמות, לכל יש שם, נכון? שם הוא לא בשביל הבן אדם, שם הוא בשביל שמישהו אחר יקרא לו, שמישהו אחר יתייחס אליו. אם אני הייתי לבד עם עצמי, אני לא צריכה שם, אני. אני לא קוראת לעצמי סמדר שאני מדברת עם עצמי. לפעמים אני מאוד כועסת, אבל בדרך כלל אני כאילו לא מדברת על עצמי בשם. את השמות אנחנו צריכים בשביל תקשורת, בשביל בני אדם אחרים, בשביל להיות אותם בקשר. אז זה שמות. ויקרא, זה גם סוג של דיבור, לקרוא למישהו אחר. רש"י בכלל אומר שקריאה זה סוג של חיבה. זה שמחבבים מישהו מאוד, אנחנו תכף נגיע לזה. במדבר, מדבר זה אותיות מדבר. אותם אותיות, מדבר מדבר אותם אותיות. ודברים, הרגע אמרנו, כל הדיבורים, נכון? דברים אלה, כל הדברים שאמר משה, כל הדיבורים של משה, זה דברים. זאת אומרת, כל 5 החומשים שלנו קשורים לדיבור, לאמירה, לדיבור, להגדים. אז אנחנו מוצאים 3 סוגים של התקשרות מילולית בשמות של החומשים שלנו. אמירה, מאמרות, קריאה ודיבור. יש לנו 3 דברים. במתן תורה מתווסף לנו עוד סגנון אחד של דיבור. קוראים לסגנון הזה הגד. והנה רש"י מפרש לנו. כה תאמר לבית יעקב ותגיד לבני ישראל. מפרש רש"י, כה תאמר בלשון הזה, בסדר הזה, כסדר הזה, כה, זה ראשי תיבות, כסדר הזה. יש סדר מסוים לאיך שהדברים צריכים להיאמר, להיות מועברים הלאה. לבית יעקב, אלה אנשים, תאמר להן בלשון רכה. אמירה זה משהו רך, זה בצורה אחרת. זה לא אותו דבר כמו ותגיד לבני ישראל, עונשים ודקדוקים פרש לזכרים דברים הקשים כגידים. הגד מהאותיות של גיד, שגיד הוא קשה, הוא לא כמו עצם, אבל הוא קשה, עדיין קשה יותר מאמירה. זאת אומרת, הוא בא ואומר, יש דרך להעביר מסר, והדרך הזאת שונה בין גברים, באופן שהיא אמורה להיות מועברת בין גברים לנשים. תאמר לשון רכה, לשון שאיתה מדברים לנשים, לבית יעקב, תגיד לשון גידים, לשון קשה, איך לדבר עם הגברים. אז שאנחנו שואלים, אם משה ידבר עם אנשים בלשון קשה, הם לא יוכלו להבין מה הוא אומר? או אם משה ידבר עם הגברים בלשון רכה, הגברים לא יוכלו להבין, כי יש להם בעיית
הבנת הנשמע, כאילו מה, מה הקטע הזה, למה זה כל כך חשוב. אז אנחנו לומדים את זה במדרש מחילתא של דרבי ישמעאל, כתוב, ומשה עלה אל האלוקים, אנחנו יודעים זה ביום השני, ויקרא אליו השם, מגיד שהקריאה קודמת לדיבור, הוא קודם קרא אליו, בוא תבוא אליו, תתקרב אליי, ואז הוא אמר, כה תאמר, אמרנו בלשון הקודש כה זה בסדר הזה, בעניין הזה, כדי שלא תפחית ולא תוסיף, כאילו יש סדר לדברים וככה הם צריכים לעשות, אל תוסיף עליהם ואל תוריד מהם. כה תאמר לבית יעקב ולאנשים ותגיד לבני ישראל אלו האנשים. והוא אומר, אמור בלשון רכה, הכוונה לשון רכה לא בנחנחיות, אלא אמור ראשי דברים כפשוטם ותגיד לבני ישראל תדקדק איתם, אוקיי? אז כותבת אישה בשם שלומית שמידה, או שם ידע, אני לא בדיוק איך קוראים את השם משפחה, כי זה לא מנוקד. היא מסבירה נורא יפה, והיא אומרת, על פי המחילתא, הקדוש ברוך הוא מבקש ממשה לפייס את הנשים, כאילו לשון רכה תפייס את הנשים. תסביר להם את המעלה של המצוות, תסביר להם למה המצוות חשובות, אוקיי? תסביר להם מה השכר על המצוות, אל תדבר איתם על העונשים, לזה הכוונה בלשון רכה. אל תדבר, אל תפחיד, אל תגיד אוי ובוי, נו נו נו. תספר מה השכר, תספר מה, איזה בנפיט יהיה מזה, תספר איזה דברים טובים יוצאים מהמצוות, אל תדבר על עונשים, אל תפחיד. ועם האנשים בדיוק להפך, איתם תדבר דברים קשים כגידים, תגיד להם מה המצוות ותגיד להם מה העונש על אי קיום המצוות. כי על הגברים זה מה שעובד, ועל הנשים זה מה שעובד. זה לא שיש כאן עניין של הבנת הנשמע, או הבנה של עברית. יש כאן עניין של מה עובד מבחינה רגשית, מה עובד מבחינה נפשית, מה אישה מסוגלת לקבל, מה יניע, מה ייתן מוטיבציה לאישה, ומה יניע גבר לעשות דברים. נשים וגברים לא מקבלים דברים באותו אופן, הם מונעים בצורה שונה. ואת זה באמת התורה מגלה לנו בעניין הזה של איך לדבר עם אישה, ואיך לדבר עם גבר. עם אישה, אל תאיים עליה, אל תאיים. תספר איך זה שווה, למה זה טוב. אבל עם גבר, כן, כדאי קצת להפחיד אותו, תספר לו איזה עונש צפוי לו. זה עובד עליו, זה לא עובד עלינו, אבל זה עובד עליהם. אז הוא אומר, היא אומרת, אין במחילתא התייחסות רק לתכונות של מקבלי התורה, אנשים ונשים, אלא יש גם התייחסות נוספת לעניין של התורה עצמה. מה זאת אומרת? בתורה יש גם כללים וגם פרטים, זאת אומרת יש גם ראשי פרקים של כללים, מה הדברים באופן כללי, ואז כל כלל יש לו פרטים, פרטי פרטים לכללים. אז משה רבנו בעצם הקדוש ברוך הוא אומר לו, לנשים תמסור את הכללים ולגברים תמסור את הפרטים. וזה למה? מכיוון שנשים באופן אינטואטיבי ובאופן טבעי, רואות את הפרטים בכל דבר. הן לא צריכות שיגידו להם את הפרטים. לא רק הן לא צריכות, אתם בטח כל אחת ואחת יודעת שאם מצביעים על הפרטים זה רק מעצבן. ראיתי כבר, תודה. לא צריך. והאישה נכנסת לחדר ובסריקה של 2.5 שניות היא יודעת כל דבר איפה, מה ואיפה יש אבק, ישר. גבר, תשאלי אותו באיזה צבע היה הקיר, לא יודע. הם לא רואים, הם לא מסתכלים על זה. הם נהנים מהסך הכל של התוצאה של כל ה... אבל הם לא רואים, לכן לגברים צריכים להצביע על הפרטים, כי הם לא רואים אותם. האישה, הטבע שלה להתמקד בפרטים, ולא כל כך לעשות זום אאוט ולהסתכל על התמונה כולה, אוקיי? אז יש כאן שני, לא יודעת אם הפכים, אבל שני דברים שמשלימים אחד את השני. אוקיי? אז הוא בא ואומר, לנשים תגיד את מה שקשה להם לראות בעצמן, שזה את הכלל עצמו. ולגברים תגיד מה שקשה להם לראות בעצמם, שזה את הפרטים והדקדוקים וכל הנקודות. למה? כי קשה להם לראות את זה בעצמם. זה בעצם מה שזה בא ומלמד אותנו. דבר נוסף שזה בא ומלמד אותנו, שגם התורה עצמה ניתנה לנו באותו אופן. אותו סדר שבו הקדוש ברוך הוא אומר להעביר את המסר לבנות יעקב ולבני ישראל, גם התורה ניתנה לנו באותו אופן. כי אנחנו יודעים שעשרת הדיברות, כל תרי"ג מצוות כלולים בתוך עשרת הדיברות. אם מפרטים את זה לפרטים, יורדים לפרטי פרטים, בעצם עשרת הדיברות זה הכלל, זה הראשי פרקים, ובתוך כל הראשי פרקים האלה, אם מפרקים אותם ויורדים לפרטי פרטים, נמצאים כל תרי"ג המצוות שלנו.
זאת אומרת שלמשל במצווה אנוכי, אנוכי השם אלוקיך, כלולות כל מצוות עשה, ובמצווה לא יהיה לך, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי, כלולות כל מצוות לא תעשה. הכל נמצא שם. אז אם זה הסדר שבו התורה ניתנה, קודם כללים, ראשי דברים, ורק אחר כך את כל שאר הפרטים קיבלנו בתורה שבעל פה, שאחר כך הגיע למשנה ולגמרות, ומשם זה יצא, אוקיי? אז כל הפרטים באים אחר כך. אז בעצם הנס הזה של מתן תורה, זה שבמתן תורה, דיבור אחד של הקדוש ברוך הוא, בדיבור אחד ניתנו עשרת הדיברות, זה מזכיר קצת את בראשית, שבעשרה מאמרות נברא העולם, עשרת הדיברות ניתנו בדיבור אחד, ובתוך הדיבור האחד הזה היו כבר עשרת הכללים, שמהם משתלשלים כל הפרטים, וכל הדקדוקים, וכל הנקודות הקטנות, שאנחנו באופן טבעי רואות, אבל הגברים צריכים להגיד, אתה רואה, יש פה נקודה. אוקיי. אז זה הסדר, קודם כלל, ואז מפרטים אותו. זה הסדר של התורה, בדיבור אחד. אז אנחנו לומדים מהיום הפרשה שלנו, שיש ארבעה סוגים, או ארבעה אופנים של תקשורת. אמירה, קריאה, דיבור, שזה הכלל של כל, והגד. יש ארבעה דרכים להתייחסות. זאת אומרת, בעצם הדיבור, אמרנו, נוצרים הדברים, שאלה האותיות שמרכיבות כל דבר, ובעצם הדיבור אחד עם השני, אנחנו יוצרים קשר אחד עם השני. ובאמצעות הקשר שאנחנו יוצרים, נבנית מערכת היחסים. אז אנחנו יכולים בעצם לבוא ולהגיד שהדיבור הוא אבני הבניין של מערכת היחסים. אוקיי? באמצעות הדיבור אנחנו יוצרים קשר, הקשר בונה את מערכת היחסים, אז בעצם הדיבור שלנו זה אבני הבניין, המילים שאנחנו משלמים, הדיבור, זה אבני הבניין של מערכת היחסים שלנו. והקדוש ברוך הוא, כמו שמענו, הוא זה שברא, הוא זה שיצר, הוא מכיר את החבר שלו, כי אנחנו עשה אותנו, אז הוא יודע מה טוב לנו ומה לא טוב לנו, הרבה יותר טוב מאיתנו. אז הוא מורה למשה איך להעביר את התורה בדרך הטובה ביותר, אחרת לגברים ואחרת לנשים, כדי שזה יתקבל בצורה הטובה ביותר. התוצאה הסופית היא אותה תוצאה. אנחנו יודעות את התורה, נשים יודעות את כל התורה, וגברים יודעים את כל התורה. התוצאה היא אותה תוצאה, רק הדרך היא שונה. אופן ההתייחסות הוא שונה. הנשים צריכות אמירה, הגברים צריכים הגדים. נשים צריכות אמירה כללית, ורק אחר כך ירידה לפרטים, גברים צריכים הפוך. קודם את הפרטים, ומזה הם מסיקים את הכלל. ובשים בהגדה לא שכתוב, והגדת לבניך. נכון. אז לפרטים? יש לזה אותו משמעות של... אני חושבת שכן, שיש לזה אותה משמעות, גם בגלל זה יש לנו גם סדר מאוד מסוים לליל הסדר, הוא מאוד, הוא לא גמיש הסדר, הוא מאוד נוקשה. יש סדר, קדש, רוחץ, ויש, זה הכל מאוד מתוכנן מאוד, אני חשבתי על זה באמת ש... אבל קשה מאוד כשמכינים את השיעור להתפרס ליותר מלא מקומות, כי אז עוזבים את הזה. אז מה אנחנו עושים בזוגיות שלנו, כשאישה מבינה ומדברת אמירות, והגבר מבין ומדבר רגדים, איך מסתדרים עם זה? מה אנחנו עושים? הוא מדבר, היא מדברת, והוא מגיד. הוא לא מבין. בדיוק, אבל גם אנחנו לא מבינות אותם. לא מבינות. אז אנחנו מבינים שיש כאן איזשהו אתגר, יש כאן איזושהי משוכה שצריך להתגבר עליה איכשהו, למצוא דרך. ואנחנו גם יודעים שההתמודדות הכי טובה זה לעבור דרך הדברים. לא ליצור מעקפים, לא לנסות לברוח מהם, אלא לעבור דוח בתוך הדברים גם אם הם לא נעימים. אז אמירות רכות והגדים קשים. אבל מה שמחבר ביניהם, בין שני הדברים האלה, בין שני הצדדים האלה, קוראים לו הקשבה. אז כדי לגשר בין שפת האמירות לשפת ההגדים, אנחנו צריכים שנינו משהו שיש לנו אותו דבר, והוא לא שונה, וקוראים לו הקשבה. צריכים ללמוד להקשיב. המון מדברים על עניין של תקשורת בזוגיות ותקשורת בחיי הנשואים וצריכים לעבוד על התקשורת ואני אומרת לכם, לא צריכים לעבוד על תקשורת. צריכים לעבוד על איך מקשיבים, לא על איך מדברים. גם זה משהו שצריכים לדעת. אבל ברגע שעובדים על עניין של ההקשבה,
האמירה כבר, הדיבור הוא יוצא אחרת. למה? כי באופן טבעי יש לנו נטייה שבזמן שבן אדם השני מדבר, אנחנו כבר חושבים מה לענות לו. אנחנו לא באמת מקשיבים עד הסוף. אנחנו כבר בתכנון, נו, שיגמור כבר כי יש לי מה להגיד לו. הוא לא הבין, הוא לא קלט עד הסוף את מה שאני אומרת, יש לי מה לענות. ולמה אנחנו מרגישים, למה אנחנו עסוקים במענה? למה אנחנו עסוקים בלדחוף במקום בלקבל? הפעולה הזאת היא פעולה של הגנה. אוקיי? אם אין לי בעיה ואני לא מרגישה מותקפת, אני לא צריכה להגן על עצמי. אז הסיבה שאני במקום הזה, אני צריכה להגיב, אני דוחפת, זה אני מגינה על עצמי. למה אני מגינה על עצמי? כי אני מרגישה מותקפת. למה אני מרגישה מותקפת? כי הפנייה אליי נעשית לא בדרך שנוח לי. זה זר, זה מוזר, וכל מה ששונה באופן אבולוציוני מרגיש לנו מסוכן. זה אינסטינקט, זה קשה להילחם בזה. כל מה שזר ושונה מרגיש קודם כל מסוכן, זה מסוכן לי. אני לא מכירה את זה, אז קודם כל אני נשמרת ונזהרת. עד שאני יודע אם זה חם או קר, אם אני יכולה או לא יכולה. קודם כל אנחנו נזרים, זה אינסטינקט. אז כשאנחנו שומעים דיבור שהוא זר ומוזר ומנוכר ולא מתאים לאופן שבו אני הייתי רוצה, או הייתי רוצה להשמיע ולשמוע, אז בגלל הזרות הזאת היא, זה יוצר תחושה של סכנה. הסכנה הזאת יוצרת תחושה של אני צריכה להגן על עצמי, וההגנה הטובה ביותר היא התקפה. שלום. מזכיר לכם משהו? זה הרי קורה כל הזמן כמעט בתוסיח בבית. גם אם אנחנו מדברים על להוציא את הזבל, זה נהיה כאילו, איך הגענו לפה? כאילו, על מה דיברנו? לא דיברנו על כלום, ופתאום זה נהיה מלחמת עולם 19. כאילו, מה קרה? לא קרה כלום. זה שנינו פשוט מגיבים מתוך מקום של אינסטינקט, ולא בגלל שבאמת השתדלנו להקשיב אחד לשני. אז אחד הדברים שנורא נורא חשוב, ובאמת זה במיוחד נשים צריכות לעבוד על עצמם, אם יש לך מה להגיד וחשוב לך שהוא ישמע, תחכי לזמן שהוא יכול להקשיב. אל תתנפלי עליו ברגע שהוא נכנס הביתה. ואת לא חייבת לעשות לו טקסט באמצע העבודה. תתאפקי. אני מדברת איתי, לא איתכם. תתאפקי. זה בעיה. כשגברים מגיעים הביתה, הם עייפים והם לא רוצים לשמוע אותך. נכון. אנחנו כל היום מחכים שהוא יגיע הביתה כזה להשמיע. בשביל לשפוך את הכל, נאמר. זה יוצר בעיה. נכון. הוא לא רוצה לדבר לא על עבודה ולא על שום דבר. שום דבר, שום דבר. ולנו זה נורא קשה, כי אנחנו חייבות להוציא. ואנחנו חייבות לדבר, ואנחנו צריכות לדבר הרבה. כי 10 קבין של דיבור ירדו לעולם, ו9 לקחו נשים, מה לעשות? יש לנו הרבה מה לדבר, כל היום לדבר, אפשר לדבר כל היום בטלפון, זוכרת, לנו, בתקופתנו הטלפון עלה נורא יקר, היינו מלוות אחת השנייה הביתה, בואי אני אלווה אותך, ואני מלווה אותי, ואני מלווה אותה, ואני מלווה אותי, מלווה אותי עד אמצע הלילה, למה? כי יש המון על מה לדבר, לא נגמר על מה לדבר. עם גבר, את יושבת מדברת, ואני אומרת לו, תעשה כאילו אתה מקשיב, כאילו תגיב, אני אבל שומע, מה אמרתי? והוא חוזר לי על כל מילה. אבל אני לא רואה שהוא מקשיב. לא רואים את זה, זה קשה, זה נורא קשה. הקטע של אז זה לא התקשורת, זה ההקשבה, חבר'ה, צריכים ללמוד, זה מה שמגשר. זה הגשר בין האמירה להגד, להקשיב. אז כדי להקשיב אנחנו צריכות למצוא זמן נכון, זמן מתאים שהוא יקשיב. סבתא שלי, זכרונה לברכה, אתה קוראת לזה לקסקס אותו. קסקסי, קסקסי. איך מקסקסים? הולכים יד ימין לאוזן שמאל. זה המעקפים היחידים שמותר. איך? קודם כל שירגע, ואחר כך שיוכל, ואחר כך שינוח, ואחר כך זה, ואחר כך דברי איתו. ככה, זה הסדר, זה הסדר. אני לא חושבת לנו בשעה 9, אין לי זמן לדברים האלה. אני כבר 9 כבר בביתה. אז אנחנו עוד כזה, לא חייב להיות באותו יום, בגלל זה אנחנו צריכות סבלנות. זה לא חייב להיות באותו יום. זה הבעיה. נכון, נכון. אז אם הבעיה היא שלי, אז אני צריכה למצוא לבעיה הזאת פתרונות, במקום להפיל אותה לתוך הזוגיות שלי, ובדרך למרר לעצמי את החיים. כי אני ממררת לעצמי בסופו של דבר את החיים. רואה, אני צודקת, אפילו לעשות את המסכימה איתי. אז אחד הדברים שאני ממליצה בחום ומשתדלת ליישם גם אצלי בחיים,
זה דייט שבועי. דייט שבועי. אין דבר כזה אין זמן. אין חיה כזאת, אל תעשה לי פרצופים. אין דבר כזה אין זמן. צריכים למצוא זמן לדייט שבועי. אם לא, את נוסעת אליי. קחת אובר וחוזרת. למה, איפה הוא? דייט שבועי. ובדייט הזה, בזמן הזה, לא לשבת ולדבר על כל הבעיות שיש לנו בזוגים, אלא פשוט ליהנות אחד מהשני, כדי להתקרב, כדי לעשות את הגשר הזה יותר קטן, כדי שאפשר, שיהיה קל יותר אחר כך. אנחנו צריכים להבין, לפי מחקרים, המחקר שהכי מדבר על זה, שמדבר על תקשורת, על תקשורת דו-שיח שיש לו נושאים רגשיים, שמדבר על רגש, מדבר על זה ש-93% מהמסרים שנקלטים בצד השני הם בכלל לא מילוליים. verbal, non-verbal. non-verbal. 7% verbal, 93% non-verbals. אז כמה זה חשוב שכשאנחנו כבר נמצאים ביחד ורוצים לדבר על משהו שהוא יושב לנו, שנהיה במצב שאנחנו הבאדי לנגוד שלנו אחר. יודעים את זה ל-50-50. לא, אם יש דייט שבועי והקשר הוא יותר קרוב, אז הבאדי לנגוד הוא הרבה יותר נעים. נכון, זה לא 93%. עדיין זה יהיה 93, אבל הבאדי לנגוד הוא טוב. אני לא מרגישה מותקפת, אני לא מתוקפת, אני לא בא לי לחנוק אותו, אני במקום אחר. גם את במקום ניטרלי. לא, אני לא מדברת על בדט, בדט לא מדברים על בעיות, בדט מדברים על דברים נעימים. לא בדט, מתכוונת במקום ניטרלי, זה לא בבית. מתכוונת שבמקום ניטרלי אז יש יותר הקשבה. כן, אז בעצם אנחנו צריכים להבין שההקשבה זה הדבר שהכי חשוב. ולמה ההקשבה זה כזה דבר חשוב? כי כדי לקלוט את מה שהבן אדם השני אומר, אני צריכה להיות נקייה ממחשבות. אני צריכה להיות נקייה מהיסטוריה גם, אני לא יכולה לשבת לנסות להקשיב למה שיש לו להגיד ולהיות עסוקה בזה שבשנת הרפפור, בשבע וחצי, הוא הכאיב לי נורא ואני עד היום עוד לא סלחתי לו את זה, אי אפשר להיות עסוקים בזה. חייבים להבין שאם אנחנו רוצים תקשורת טובה בתוך המערכת היחסים, צריכים שכשיושבים ביחד, לשבת ביחד עם הרגע הזה, לא עם כל הבגאז' של מה שהיה לפני 10 שנים, לפני 15 שנה, ומה חמותי הייתה לפני 30 שנה, זה לא חשוב, אי אפשר לסחוב את זה, זה מאחיר את הכל, עזבו, נתקו. מאיפה אנחנו לומדים את זה? מהמדבר, איפה ניתנה התורה? למה במדבר? למה במדבר? מה רע היה להגיע להר המוריה? למה לא להר המוריה? למה במדבר? אני אגלה לכם למה במדבר, כי המדבר שומם, המדבר ריק, המדבר לא שייך לאף אחד. המדבר מוכן שידרכו עליו, המדבר מוכן לקבל הכל, המדבר. אין כלום במדבר. שקט, נדה, דממה, שקט, שממה. וזה המקום שאנחנו צריכות להיות בו כשאנחנו יושבות בשיחה ורוצות להקשיב ורוצות שיקשיבו לנו. אז קודם כל צריכים להתחיל עם זה שאנחנו מקשיבות. רוצה להגיד משהו? הרבה, לא, כי זה לא לגמרי רואה. אתה דיברתי עם עצמי. עם עצמך? היה לך מה להגיד? היה לך מה להגיד. אז בקיצור, נעשה את איתו מדבר. כן. זה אין היום. זה אין היום במדבר? ברור. אבל עוד פעם. זה השקט, אתה מקשיב. אבל צריכים שקט פנימי. צריך לעשות את השקט הזה בפנים. לנקות בפנים. במדבר חם, אני במדבר לא יכולה לשמוע אף אחד, אני חם לי. זה מזכיר לי בדיחה, אתם לא יודעים אם אתם זוכרות לבדיחה, יש פעם בדיחה שאני לא זוכרת מי זה היה, דוד לוי ורבין ושמעון פרס הולכים למדבר, הולכים ליוצאים לטיול במדבר, אז שואלים את רבין, מה הבאת על הטיול? אז הוא אומר, הבאתי מימייה. הולכים, מדבר חם, נעצמים, אין לנו מה לשתות. שואלים את שמעון פרס, מה הבאת על הטיול? הוא אומר, הבאתי כובע. שמש, נשים על הראש, לא נשרף, שואלים את דוד לוי, מה הבאת? הוא אומר, הבאתי דלת של אוטו. למה הבאת דלת של אוטו? הוא אומר, יהיה חם, נפתח את החלון. אז הרבה פעמים שואלות, אמרנו הרי שהמכילתא אומר, בפרקי דרבי אליעזר, שדרכם של אנשים ללכת אחרי דעתן של הנשים, אוקיי? אז הרבה פעמים שואלות אותי נשים, למה אני צריכה לעשות את כל העבודה? שהוא יעשה גם משהו, למה אני צריכה לעשות? שהוא יעשה.
למה אני צריכה לעבוד על הקשר? למה אני צריכה לעבוד על עצמי? למה אני צריכה להתאמץ? למה אני צריכה את כל זה? בשביל מה? אז אני אגיד לכם למה. קודם כל זה לא נכון שרק נשים צריכות לעשות את העבודה, גם גברים עושים. אבל אם אנחנו נתחיל, אז הם פשוט ימשיכו, ילכו אחרינו. לא, באמת. אני אומרת לך, זה בדוק. זה בדוק. את אומרת והם מבצעים. זה מה שאני אומר, בעל החלטי. בעל החלטי, כן. אבל למה עוד סיבה? הסיבה הנוספת של למה אנחנו, קודם כל אנחנו פה ולא הם. ודבר שני, תמיד בזוגיות כשצד אחד משנה, לצד השני אין ברירה אלא להשתנות גם כן. זה כמו משחק פינג פונג או משחק טניס, או איך שתרצו להסתכל על זה. לאן שאני מכה, הבן אדם השני, אם הוא רוצה להמשיך לשחק איתי, חייב ללכת לאן שאני מכה את הכדור. אחרת אני מנצחת. שחקית לבד. כן, לא, אבל אם רוצים להמשיך את המשחק, ואין... אז חייבים ללכת, אם אני מכה לשם, הוא צריך ללכת לכאן. אם אני מכה לשם, הוא צריך ללכת לכאן. וכנל אני, הוא מחזיר לי מכה, לאן שהכדור נופל, לשם אני צריכה ללכת כדי להחזיר את הכדור. אז אם אני משנה את הכיוון שאליו אני מכה את הכדור, גם הוא יזוז. אז זה חוק, זה אין אפס, אין דבר כזה שזה לא יעבוד. זה לא משנה מי עושה את השינוי בתוך הקשר. הצד השני יעשה את השינוי גם. בהתחלה אולי הוא... תפספס. לא תפספס, לא ירצה. הוא יתנגד, הוא לא ירצה, כי הוא רגיל לדפוס מסוים ופתאום משנים לו, ורגע סליחה, מה אמרנו ששינוי? מסוכן, נכון? מפחיד. אז נכנסים ללחץ משינוי. אבל אם מתמידים, נשארים עם זה, בסוף זזים, כולם זזים. אבל לנו, באמת, אם אנחנו כבר מדברים על ההבדל בין גברים לנשים, לנשים קל יותר. למה לנשים קל יותר? כי כתוב בבבלי, במסכת שבת, נשים דעתן קלה. אז בשמיעה ראשונה, רגע, זה נשמע אולי מעליב, רגע. כאילו, אפשר להשפיע על דעתנו בקלות, כאילו הדעה שלנו היא לא משהו... משנות את הדעה שלנו בקלות, אנחנו לא רציניות, אבל כמו לכל דבר יש יתרונות וחסרונות ואפשר להחליט איך מסתכלים על דבר. אז האמת היא שזה נכון, אנשים דעתן קלה, אבל זה דבר מאוד חיובי. ולמה הוא דבר חיובי? כי יש לנו, אנחנו בקלות עוברות ממצב רוח למצב רוח. מאוד בקלות, גבר לא מסוגל לעשות את זה. רק אישה אפשר להגיד עליה שהיא בוחקת. גבר אי אפשר להגיד עליו שהוא בוחק. אין מצב כזה אצל גברים. אצלנו יש. רגע בוכה, רגע צוחקת. בשנייה. כן. בשנייה. למה? עוד הפעם, כי זה נדרש מאיתנו להיות מולטיטאסקינג. אנחנו חייבות להיות מולטיטאסקינג. אנחנו חייבות להיות מסוגלות לעבור בשנייה מדבר לדבר, ולעשות את הכל כאילו בו זמנית, אחרת לא נצליח לתפקד. זה העבודה שלנו. וככה אנחנו בנויות. הייתי בסופר אתמול, ובעל הבית עומד בקופה, הוא מעביר את הדברים שלי, מאוד מרוכז במה שהוא עושה, והקופאית שלו מנסה להגיד לו משהו, והוא לא שומע, הוא מעביר את הדברים, באיזשהו שלב ריחמתי לה, אמרתי לה, שנייה נשמה זה גבר, חכי, הוא יגמור לעשות, ואז הוא יוכל לדבר איתך, הוא לא יכול לעשות שני דברים ביחד. היית תפסה, תקפה, צחוק, הוא בכלל לא שמע מה שאמרתי, הוא היה כל כך מרוכז בלהעביר את הדברים. אבל אני גם מבינה למה, אני באמת מבינה למה, תחשבו עליהם שהם צריכים לשבת ללמוד, להתרכז בלמידה של משהו, זה נורא קשה אם את כל שנייה דעתך מוסחת, הזה פה והזה שם והוא שם, נורא קשה להתרכז, התפקיד שלהם בעולם שונה משלנו, אז זה לזה הכוונה דעתן קלה, קל לנו יותר לעבור ממקום למקום, אנחנו גמישות יותר, אנחנו זורמות יותר, אנחנו פחות נתקעות בדברים. אוקיי? ולכן גם קל יותר בתוך הזוגיות, אם אנחנו רוצים לעשות שינוי, להתחיל עם עצמנו. קודם כל, קל לנו יותר, באמת קל לנו יותר, ודבר שני, זה תבוע בהם ללכת אחרינו, נכון? אז הם ילכו, אנחנו נזוז, הם יזוזו איתנו. ויקרא אל משה, וידבר השם אליו מאוהל מועד לאמור, ורש"י מפרש לנו, לכל דברות, דיבורים, ולכל אמירות ולכל ציוויים קדמה קריאה. וזה לשון חיבה. זה מה שרש"י אומר. לשון שמלאכי השרת משתמשים בו. וקרא זה אל זה ואמר. אנחנו אומרים את זה בזה. אז באיזה שם אתם קוראים אחד לשני? קוראים אחד לשני. אין זוג שאין לו שמות חיבה אחד לשני. לכולנו יש שמות חיבה אחד לשני.
אבל זה רק כשאנחנו במצב של חיבוב. כשאנחנו במצב של לא חיבוב, אנחנו עוברים לשמות הרגילים מיד, לשמות הרגילים. אין שמות לא. אצלנו זה מצב, אני לא יודעת איך זה אצלכם, אצלנו יש לנו אותו שם, לי ולבעלי, אותו שם, מאמי. אנחנו, אני מאמי והוא מאמי, ויש לי חברה עוד מהצבא שעד היום היא מתגלגלת מצחוק מזה, כל פעם שאנחנו נקדשים, מאמי ומאמי הגיעו. מאמי ומאמי הגיעו. אבל אנחנו יכולים לשבת, לשבת בשולחן, ואנחנו מדברים, ואני נגיד אומרת, אנחנו מדברים, ומאמי ומאמי ומאמי, והילדים ואורחים וזה, ואז פתאום אני, משהו לא מצליח להן בנה, אז אני אומרת לה, עופר! ואז הילדים מתחילים להתגלגל מצחוק, כי למה הוא אומר, מה עופר? סמדר! מה כאילו, מה עברתי ממאמי לעופר? אז איך אנחנו קוראים אחד לשני? זה גם קטע של תקשורת. זה גם קטע של שאנחנו יושבים לדבר ואנחנו רוצים להעביר איזשהו מסר, אם אני אתחיל את ה... אני רוצה לדבר עם שם פרטי, התגובה תהיה אחרת לגמרי מאשר אני מתחילה לדבר עם השם חיבה, עם השמות חיבה שלנו. בא לי בחיים, בחיים לא קרה לי בשם שלי. בחיים. לא קרה שלך אף פעם. או נטשה, או נט. אבל בחיים הוא לא אמר נטלי. בחיים, מאז שהתחתנתי. וואו. אז אנחנו באמת צריכים לקרוא אחד לשני ולקרוא אחד לשני בחיבה, קודם כל. להתחיל עם חיבה. לזכור שאנחנו בעולם האמירות והם בעולם ההגדים, ואנחנו צריכים לגשר. והגשר הזה, אפשר לעשות אותו קטן יותר על ידי זה שנתקרב אחד לשני. באמת להתקרב, כמו פעם שהכרנו, והיינו יוצאים, והיינו מובלים, והיינו רוצים להיות אחד עם השני, ועושים דברים שמעבר ליום יום, אז להקטין את הגשר הזה, וכדי לגשר, ללמוד להקשיב. ללמוד להקשיב זה לבוא מדבר, לבוא נקיים, לבוא שוממים, בלי מטענים של שנים עברנו, בלי העבר שיפריע, בלי הילדות, בלי המריבה שהייתה לפני 10 שנים, בלי הדבר הנורא שהוא עשה לי בחיים, אני לא אצלח לו על זה, די, מספיק, לעזוב, לבוא נקיים מדבר, נקיים להגיע. אז זהו, אני רואה שתדעו לכם שבתורה, בשני מקומות, נזכרות אנשים לפני הגברים, במתן תורה, ובעניין של נדבות המשכן, שדיברנו עליו קודם עם המראות. במתן תורה זה כה תאמר לבני יעקב ותגיד לבני ישראל, ובנשים, במשכן כתוב, ויבואו האנשים על הנשים. מה זאת אומרת? הרמב"ן פירש, קודם כל הנשים הגיעו לתת את הנדבות למשכן, ורק אחר כך הגברים הגיעו אחריהם. אז בשני הדברים הכי חשובים בעצם של העם, שזה המשכן של איפה שנמצא ארון הברית, ובמתן תורה, שזה הלוחות שנמצאים בתוך ארון הברית, הראשונות שהגיעו היו נשים. ובגלל זה אומרים שבזכות נשים נגאלנו ממצרים, ובזכות נשים נגאל, כי זה אנחנו. ובאמת הלוואי שנצליח, כמו שאומר המדרש, להקדים למצוות ולהזדרז למצוות, ונקדים להגיד, ננסה להגיד שאנחנו מדברות עם הבעל, שיבינו אותנו קצת יותר, כי את האמירות שלנו לפעמים קשה נורא להבין. זה כמו שאני רואה את בעלי מכין לעצמו משהו חם לא נשתות, ואני אומרת לו, למה אתה לא מציע לי לשתות? אז הוא אומר לי, למה את לא מבקשת? נכון? זה לא רק אצלי בבית, אני יודעת. כי אנחנו כאלה, אנחנו כולנו כאלה. זה לא יעזור, למה את לא מבקשת? ואני אסביר מה פעמים למה אני לא מבקשת. כי אנחנו חושבות לפני, אנחנו לא צריכים שהוא יבקש, כשאת עושה לעצמך, את עושה גם לי. אז אני מצפה שהוא יעשה אותו דבר. אז הנה ארץ האמירות וארץ היגדים. ואני מסבירה לו, אתה לא מבין שזה לא שווה. אם אני שואלת אותך, ומבקש ממך שתכין לי משהו לשתות, אז זה כבר לא שווה, כי לא הכנת את זה מעצמך. ולא, זה ואז אומר לי, אוי, אם אתה צריך ללכת בראש שלך, אוי, מלא, כמה רעש. ככה זה. אנחנו אחרות. והם אחרים, אנחנו צריכים להבין את זה, וצריכים לגשר על הקטע הזה, לא במיומנויות של תקשורת, במה להגיד, אלא באיך ובלהקשיב. זה המקום שזה צריך להיות. אז אני מאחלת לכולם חג שבועות שמח, וחג מתן תורה שמח, ושנזכה לקבל את התורה בשמחה ובפנימיות, כך אומר הרבי מלובביץ', ושבעזרת השם בשנה הבאה כולנו מביאות ביקורים בבית המקדש. אמן. זה מה שיהיה.
שלנו חודש סיוון מבורך ומוצלח. אני רוצה, לפני שאנחנו מסיימות, אנחנו מקדישים את השיעור לעילוי נשמת רחל רעיה בת רוזה ונתן. אנחנו מקדישים את השיעור לזרע של קמה לגל יצחק בן סמדר וניקול מרים בת שרה. מקדישים את השיעור לרפואה שלמה בגוף ובנפש של אמיליה בת אסתר, טוניה בת נטליה, יואל בן שולמית, עיניו בת רוני, אילה בת אילנה, שירלי בת גילת, גל יצחק בן סמדר ודניאל בן יפה בתוך שאר חולי ישראל. שהשם ישלח לכולם רפואה שלמה וברכה. סליחה, הילה בת איילה. כתוב איילה, קראתי משהו אחר. אנחנו, יש לנו מנהג לסיים את השיעור בשיר. אז השיר שבחרתי היום נקרא אל תדבר אליי. לא, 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 אתם לא שרים. אני משמיעה לכם שיר. זה עדיין ראש חודש היום? היום? בערב? לא, כבר לא. אבל אנחנו סחבנו אותו. עשינו כאילו בקליפורניה עוד ראש חודש. אנחנו שם. התחלנו עוד. אנחנו התחלנו כבר אחרי ששקעה השמש, אבל לא משנה. אני אקריא לכם את המילים ואז אני מחבא את ההקלטה כי... רגע, אל תתחילי. אני מחבא את ההקלטה כי יוטיוב עושים לי בעיות שאני שם השירים, הם לא נותנים לי להעלות את זה. אז המילים והלחן זה יוסי גיספן והביצוע של מירי מסיקה מהאלבום מלך מ-2014. לפני שיחבא הרגש, לפני שהלב ישבר, הייתי הכי מאושרת והכל מתפורר. תרגיש את הרגע, אני יודעת, קשה להודות, תרמוז בשתיקה, או תן לי סימן לפחות. אל תדבר אליי, עשה שזה ייגמר. אל תדבר אליי, זה יחיב יותר. ואל תצבע לי בוורוד את השקרים והדמעות. אל תדבר אליי. החיוך נעלם והאיפור נמרח, במחר נאחזת וזה לא עוזר לי כל כך. לאחור לא אביט עוד ועדיין אוהבת אותך. קח עוד שקט ממני אל הדרך שלך. אל תדבר אליי, עשה שזה ייגמר. אל תדבר אליי, זה יחיב יותר. ואל תצבע לי בוורוד את השקרים והדמעות, אני עייפה ממלחמות, לא מבקשת נחמות.